אז ברוך השם, אני תמיד שמח לחזור לישיבה אחרי ימי החגים, הפסקה מבורכת של ימי החגים, אז אבל תמיד נעים לחזור ולהשתשע בדברי תורה עם התלמידים היקרים. השיעור שאנחנו מלמדים היום, לומדים היום, נכוון של רפואה שלמה למיכל מרים בת יפה, שאני מבין עברה ניתוח, שהקדוש ברוך ישלח לה רפואה שלמה מן השמיים, לרמ"ח איבריה, שסה גידיה, שתחלים החלמה מהירה ותאריך ימים עם בני משפחתה. הסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום היא סוגיה מן היסודיות ביותר בפרק הראשון של מסכת גיטין, כאשר תקנו חז"ל ששליח שמביא גט ממדינת היום צריך לומר בפני נכתב או בפני נחתם, ואנחנו עוסקים בסוגיה של לשמה. חוששים אנחנו שמה גט לא נכתב לשמה, ומשום כך השליח צריך לשמש כעד ולהעיד שהגט נכתב בכשרות. בשני הפרקים הראשונים של מסכת גיטין הרבה נסוק במה שלמדו חז"ל מלשון הפסוק וכתב לה, לה, לשמה. שואל רבי עקיבא איגר שאלה מאוד יסודית, ונעים הדברים למי שאמרן, מה הקידוש בכלל של לשמה בגט? הלא כל עד שחותם על שטר, מה מהות העדות שלו? אם השטר הוא שטר הלוואה, שטר מחר, הלא השטר נכתב ונחתם לפני שעושים בו שימוש, רק אחרי שהשטר חתום הוא קשיר להשתמש. מי שרוצה עוד כסף, קודם כל מכין שטר מלווה, שטר הלוואה, וכאשר הוא מקבל את הכסף, הוא מסייר את השטר למלווה. מי שרוצה למכור בית, קודם כל כותב ומחתים שטר, ואחר כך הוא מסייר את השטר לרוכש. מי שרוצה לכתוב גט, אמור קודם כל להכתיב את הגט ולהחתים אותו ולמסור אותו לאישה. וכן עדים לעולם אינם מעידים על השימוש שנעשה בשטר, משום שתמיד השטר נחתם לפני שעושים בו שימוש. אז מה מהות העדות של עדים? עדי הגט לא מעידים על גירושין, עדי שטר הלוואה לא מעידים על ההלוואה, עדים על שטר מכר בעצם לא מעידים על המכר. מה שהם אמורים להעיד, נכתב מדעת המתחייב, שהשטר הוא קשר משום שהוא נכתב על ידי מי שאמור לכתוב אותו. ולכן עדים שחתומים על שטר הלוואה מעידים שהשטר נכתב מדעת הלווה, והוא מתכוון להתחייב על ידי השטר כשיקבל את ההלוואה. ועדים שחתומים על שטר מכר, בעצם כל עדותם ששטר זה נכתב על ידי בעל הנכס שמוסמך למכור. וכך עדים שחתומים על גט, גם אילולי דין לשמה, מה מהות עדותם? שהשטר הזה נכתב מדעת המגרש, ולכן הוא שטר קשר. ולכן תמיר כי מה החידות בכל עצם דין לשמה, אם בלבי גם אילולי חידשי תורה שצריך לכתוב לשמה, ידענו שהעדים צריכים להעיד שהבעל הוא זה שציווה לכתוב את השטר. רבי עקיבא איגר מתרץ שאלה זו, קושיה זו, בשתי דרכים, ואני חושב ששניהם דוחקים גדולים. אולי כל החידוש של השמה שלא הוא די בכוונת הלב, בחתימת העדים, אלא הסופר שכותב את הגט, והעדים שחותמים עליו צריכים לפרש בפיהם, הננו כותבים וחותמים על גט זה לשמה. כך שיטת התוספות, כי ידוע בעבודה זרה, כ"ז עמוד א'. לשמה הוא דין לא רק בגט. כל אחד יודע שבהלכות סתם, ספר תורה, תפילין ומזוזה, גם כן יש דין לשמה. אני בטוח שכל אחד שיושב כאן בבית המדרש אי פעם בחייו
או כתב עוד בספר תורה, או לפחות היה נוכח בגמר כתיבת ספר תורה. וכל אחד מן המכובדים, כשהוא מתיישב על הכיסא ולוקח את הקולמוס לידו, אמור לומר בפיו, הנה אני כותב לשם קדושת ספר תורה. כך נפסק בשולחן ערוך. וגם בקשר לכתיבת הגט נחלקו הראשונים, ויש מן הראשונים שסבורים שכפי שצריך להוציא בפיו, בכתיבת ספר תורה, תפילין ומזוזה שהוא כותב לשמה, כך גם בגט. אולי זה החידוש של לשמה בגט, שהרי בשאר השטורות אין צורך באמירה, אין צורך בהכרזה. עצם החתימה מעידה שמן הסתם גט זה, שטר זה, נכתב על ידי מי שמופקד על השטר, מי שמתחייב על ידו. אבל בגט לא די בעובדה שהבעל ציווה לכתוב את הגט, אלא גם צריך גילוי דעת מצד העיתים כאשר הם כותבים, מצד הסופר כשהוא כותב, שאנחנו כותבים וכותבים לשמה. מה הקושי בתירוץ הזה? זה מיישב את הקושיה הגדולה רק למקצת הראשונים, אבל רבים לא סבורים שצריך להוציא בפיו ולהכריז בפה שכותבים וחותמים לשמה. עוד כותב רבי עקיבא הגר, שאילולי הדין של לשמה היינו מכשירים כאשר בעל כותב לאחת משתי נשותיו. משום דין לשמה למדנו לכמן בדף חף ה' בפרק השני, שצריך לכתוב לשם בעל זה ואישה זו, וכאשר מתכוונים לכתוב או לכתום את הגט לשם אחד משני אנשים האלה, מי שבסופו של דבר ישתמש בו, או אחת משתי נשים אלה, זה פסול. מסופק רבי עקיבא הגר, מה הדין עדים שחותמים על שטר הלוואה או על שטר מחר, ויש שני אנשים שרוצים למכור בית, או שני אנשים שרוצים לקנות בית, והעדים כותבים וחותמים לשם שניהם, מי שבסופו של דבר יעשה בו שימוש. יכול להיות שבשטר שרוצה כשר, וזה מה שהתחדש בדין לשמה. לשמה דורש הגדרת ידר, ייחוד שלם, ולכן זה כל החידוש של לשמה, שלשם אחד משני אנשים או נשים איננו כשר. ומכל הסוגיה של כתיבה לשמה, בעיקר בפרק ב', לא נראה שזה כל החידוש של לשמה. זה תוספת, הלכה נוספת בדין לשמה, אבל ודאי משמע מפשטות הסוגיות, גם בסוגיית עידן בתחילת המסכת, וגם לכמן בפרק ב', שעצם הדין שצריך לכתוב לשם בעל ואישה נובע מדין לשמה, ולא רק תוספת זו שכתב לשם אחד משתי נשים פסול, כי זה לא נחשב לשמה. אז אני רוצה קודם כל להעיר מספר הערות פשוטות ליישב את הקושיה של רבי עקיבא הגר. בשאר שטרות לא מצינו אלא שהעדים צריכים להעיד ששטר זה נכתב מדעת המתחייב, או בלשון אחר, לדעת מי שאמור לכתוב את השטר. אף על פי שרוב השטרות, רוב השטרות הם שטרות שבין אדם לחברו. למה אני אומר רוב השטרות? בעצם כולם, או כמעט כולם. יש שטר שהוא לגמרי חד צדדי, למשל שטר מודעה. כאשר אדם כפוי נגד רצונו לעשות מחר, הוא הולך לשני עדים ומוסר מודעה לפניהם. אני הולך לחתום על שטר, אני הולך למכור נכס, למכור בית, דעו לכם, אנסו אותי, אני לא רוצה למכור, והרי אני מוסר מודעה לפניכם, שהמחר שעומד להתבצע בעוד שעה או בעוד שתיים או בעוד יום או בעוד יומיים, הוא נגד רצוני, על אפי ועל חמתי. זה נקרא שטר מודעה. שטר מודעה בעצם הוא הצהרה חד צדדית, לא בין אדם לחברו, אבל רוב השטרות. שטר הלוואה, שטר מחר, לשם דוגמה, שטר שחרור. השטר הזה אמור לבוא לכלל שימוש
בין שני צדדים, בין הלווה למלווה, המוכר והרוכש, האדון והעבד שיקבל את שטר השחרור, ובכל הדוגמאות האלה, מצד עצם דין השטר ותוקפו, כשרות השטר, העדים הם בעצם שליח רק של צד אחד, ולא של שני הצדדים. הם אמורים להעיד שהשטר נכתב על ידי מי שאמור לכתוב אותו, על ידי בעל השטר, מי שמתחייב על ידו. הגט אמור להיות כתוב על ידי הבעל, שטר שחרור על ידי האדון, שטר הלוואה על ידי הלווה, כי הוא זה שמשתבד ומתחייב להחזיר את ההלוואה, שטר מחר על ידי המוכר, לא על ידי הרוכש. ואם כן בשטר השטרות, העד כלל לא צריך לדעת מי הרוכש, מי המלווה, מי העבד, העדות שלו מצטמצמת לצד אחד של השניים, רק לצלע אחד של הצמד, מי שמותר עליו בעצם מצד מהות השטר לכתוב את השטר. אולי זה החידוש של לשמה, שוויון מוחלט בין המגרש למתגרשת, אף על פי שהאישה היא פסיבית, לא צריך אפילו את הסכמתה, אישה מתגרשת מעיקר הדין מדיוריתא גם בעל כורחה, ואם כן מצד יסוד דין שטרות, הם לא צריכים בכלל לדעת מי המתגרשת ולכתוב לשמה, אלא לשמו בלבד. זה החידוש שגט צריך להיות כתוב לשמה, וכתב לה, לשמה. אולי זה עיקר החידוש, משום שמאיזה פסוק למדו חז"ל שצריך לשמה, וכתב לה, לשמה. מצד המהות של עדות שבשטר, אין העדים נדרשים אלא להעיד שהבעל ציווה לכתוב את השטר, אבל מצד דין לשמה, דין אישה כדין בעל, והגט צריך להיות כתוב על שם שניהם. מחשבה נוספת, או דרך נוספת, ליישב את קושת בקיבי ההגה. יש מושג של ציווי הבעל. אין הסופר רשאי לכתוב, אין העדים רשאים לכתום, אלא כאשר הם שומעים מפי הבעל שמצווה עליהם לכתוב ולכתום. בשאר השטרות הלכה זו לא מפורשת. לא מצינו להדיה שאין העד חותם על שטר, אלא לאחר שהוא שומע מן הבעל או מבעל השטר שמצווה עליו, פוקד עליו לכתום או לכתוב. אולי הדין הזה של ציווי הבעל נובע מן הדין של לשמה, אבל בשעה השטרות, עדים רק צריכים לדעת שהשטר נכתב מדעת מי שמתחייב. אולי בשעה השטרות די, כאשר הם היו עדים למסע ומתן בין המוכר והרוכש, הלווה והמלווה הפוטנציאלי. די בכך שהם יודעים להעיד בבירור, ששטר נכתב על דעתו, מה שאין כן בגט, משום שיש דין לשמה, הם צריכים לשמוע מפי הבעל. תירוץ זה אין בו די ולא מתיישב על הלב, משום שבראשונים אנחנו מוצאים כמה סגנונות, מדוע באמת אין העדים רשאים לחתום עד שישמעו מפי הבעל. קודם כל התוספות בעירובין י' ג' עמוד א' כותבים להדיה שהדין הזה הוא דין דרבנן ולא הוא דין דיורייתא. הרשב"א והריטב"א מפלפלים בשאלה הזו לקמן במסכת גיטין חב ג' עמוד א', וברשב"א אנחנו עושים סברה שאם לא ישמעו מפי הבעל ציווי מפורש, בקשה מפורשת לחתום, שמא לא ייתנו לב ולא ידאגו כראוי, האם זה באמת הוא הבעל, היא האישה, ולא יכתבו לשמה. ומן הניסוח הזה נראה להדיה שזה רק דין דרבנן, שמא לא ייתנו לב ושמא לא ידקדקו כראוי. למדנו מדבריהם שזה לא דין דיורייתא, ובהכרח שלא משום כך התורה מחדשת את הדין של לשמה. בדברי הרשב"א לקמן דף חב ג' יש שתי מהלכים, שתי דרכים. האם זה דין דיורייתא או דין דרבנן? אם תמצא לו אם זה דין דיורייתא, אולי זה החידוש של לשמה. אבל בקשר לסוגיה הזו יש סתירה בדברי התוספות.
דף חב ב' ודף ת'. בדף ת' כתבו התוספות שהסיבה שעדים צריכים לשמוע מפי הבעל לא קשור לדין לשמה, אלא משום העדים שחותמים על השטר הם שליחיו של הבעל. ומצד דין שליחות צריך מינוי, ומינוי בשליחות צריך להיות מפורש. והטעם שאין הסופר כותב ואין העדים חותמים עד שישמעו מפי הבעל איננו משום דין לשמה, אלא משום דין שליחות. כמדומני שהחלפתי את התוספות בדף ת' לתוספות בדף חב ב'. בדף חב ב' כותבים את התוספות שזה משום שליחות, ובדף ת' משום לשמה, אבל אני לא זוכר בבירור. אתה בודק את זה? אני יכול לקבל מסכת גיטין קטן? מכל מקום, לא נראה שדי בכך ליישב את קושתו של רבי עקיבא איגר, משום ששאלה זו, התירוץ הזה תלוי ומותנה בשתי שאלות. האם כל הדין של ציווי הבעל דיורייתא הוא דרבנן, וגם אם זה דיורייתא, לא ברור שזה משום לשמה, אפשר שזה משום שהעדים הם שליחיו של הבעל, ואין שליח רשאי לבצע שליחות, אלא על ידי מינוי מפורש. אוקיי, אז כפי שאמרתי לכתחילה, לא כפי שאמרתי במשנה אחרונה, דף ת' עמוד ב' כתוב בתוספות, שהסיבה שהם צריכים לשמוע מפי הבעל, זה משום שהם שליחיו, בכתיבת הגט וחתימתו, ולכן הם צריכים לקבל מינוי ממנו, כך דעת התוספות בדף ת', כאשר בדף חב ב' עמוד ב' כתבו התוספות, שהסיבה שצריך ציווי הבעל זה משום דין לשמה. מחשבה שלישית, ויש לי כאן ויכוח עם החזון איש. מצד דין לשמה בהכשר הגט, האם די בכך שהעדים חותמים לשם מגרש זה ואישה זו שאמורה להתגרש על ידי הגט, או שמה צריך כוונה לתת תוקף לגט על ידי מחשבת הלשמה? לחדד את השאלה, מה הדין עדים שבאו לבית דין לחתום על הגט, ובית דין מציג בפני העדים זה הבעל, זאת אישה, והגט נכתב לשמן. אחרי שהם חתמו, עודם העדים, לא ידענו שצריך לשמה. האם העדים צריכים להיות ערים לכך שיש דין של חתימה לשמה? מחשבת לשמה זה מחשבה מציאותית, לשמו ולשמה, או מחשבה דינית? מה הדין עדים שלא ידעו שיש דין לשמה, אבל הם בהחלט ידעו, זה המגרש, זו המגורשת, הם עומדים בבית דין, כולם נוכחים בשעת הכתיבה ושעת החתימה, האם הגט כשר או לא? אני רוצה לחדד עוד יותר, מה הדין סופר שכותב ספר תוארו? הוא ער לכך שזה ספר תוארו, הוא גם יודע שספר תוארו זה כתבי הקודש, הוא נזהר שלא לנגוע בקלף, אבל הוא לא יעמוד על כך שצריך לכתוב לשמה. אבל שלום אותו, כתבת לשם קדושת ספר תוארו? ודאי, אני יודע שזה לא רומן שאני כותב, אני יודע שזה פה סיפורי דברים, אני יודע שזה ספר תוארו קדוש שאמורים לקרוא בו בבית הכנסת, אבל לא ידעתי שאין הספר כשר, אלא אם כותבים לשמה. זאת אומרת, האם כל פסק של כתיבה לשמה, בין בכתבי הקודש, או בין בגט, די בו מצד המציאותי של מחשבת לשמה, הוא צריך לכתוב לשם ספר תוארו, הוא צריך להיות מודע שספר תוארו זה ספר קדוש, די בכך, שמה, הוא גם צריך לדעת שעל ידי מחשבת הלשמה, הוא נותן כשרות לספר תוארו, וכשרות הספר תלויה בכך שהוא כותב לשמה, כך גם בגט.
העדים כלל לא ידעו שיש דין כתיבה לשמה, יש דין חתימה לשמה. אבל כששואלים אותם, האם כתבתם לשם הבעל ולשם האישה, ודאי, ידענו, ידענו שמגרש ומגרשת, והגט הזה נכתב לשימושן. אני מרגיש, אין לי ראיות ברורות, שהעדים נותנים תוקף שטר קריטות על ידי כתיבה לשמה, ולכן לא די בפן המציאותי של מחשבת לשמה, יש כאן גם פן של מחשבה להכשיר את הגט לשם גירושין ולתת לו תוקף וקשרות לגירושין. ולכן עדים שלא היו מודעים לכך שיש דין לשמה, אין חתימתן חתימה כשרה. ואולי זה הדין של לשמה, כי בשאר השטרות אין דין של לשמה, בשאר השטרות כל מהות כוונתם, זה רק כוונתם מציאותית, הם מעידים ששטר נכתב מדעת המתחייב. בגט לא די בכך, כשם שבספטוי לא די בכך. הם צריכים להיות מודעים שהם נותנים הכשר ותוקף לשטר הזה, שיוכלו לגרש על ידו, על ידי כך שהם חותמים על השטר לשמה. חזון איש אבן העזר סמפי, היי, כותב להדיה, שגם המעידים לא ידעו שצריך לחתום לשמה, אבל בפועל חתמו על השטר לבקשת הבעל, והם ידעו מי האישה שהוא חפץ לגרש, הגט הוא גט כשר. ליבי יוימה לי, ללא ראיות חותכות, בספר שלי כן הבאתי מקצת ראיות, אבל אני לא חושב שיש ראיה חותכת, אבל אני חושב, לא, כשם שבספר תורה ודאי נטיית ליבי, שמי שכותב ספר תורה צריך לדעת ולהיות מודע, שנדרשת כתיבה לשם קידוש ספר תורה, על מנת שהספר יהיה כשר, כך גם בגט. אף על פי שאין קדושה בגט, כקדושת ספר תורה, אבל מצד דין לשמה, דין אחד להם. וכשם של ספר תורה, אין הכתיבה כשרה, אלא כאשר הסופר מודע לכך, שהוא צריך לכתוב לשם קדוש ספר תורה, ואם הוא לא כותב לשם קדוש ספר תורה, אין הספר ראוי וכשר, כך גם בגט. והדין הזה ודאי נובע אך ורק מגזירת הכתוב שצריך לכתוב גט לשמה, כי בשאר השטרות די בכך שבפועל הוא מעיד על דעת המתחייב. כן. מה רצה לשאול? שילו גם רצה לשאול משהו? מה? לא צריך להכיר, זה רק דין דרבנן, לא צריך להכיר, אבל צריך לכתוב לשמה. בשאר השטרות הם לא צריכים בכלל להתייחס לצד השני, הם צריכים להעיד שהלווה הוא זה שביקש מהם לחתום על שטר המלווה, לא צריכים להתייחס בכלל למלווה. מה? אני חושב שזה בא לכלל ביטוי מאוד פשוט. בשאר השטרות העדים כלל לא צריכים לא רק לא להכיר, אלא גם לא לכוון בחתימתן שהם חותמים את השטר למלווה, או לרוכש. לא, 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 לא. בהסבר הראשון, זה עניין, בואו, אני לא יודע איך להגדיר את זה, כמותי. הסבר השלישי, זה איכותי. בשאר השטרות, העדים מעידים רק על דעת מי שאמור לכתוב את השטר. ובכל השטר, כתיבת השטר מוטלת רק על אחד, ולעולם לא על שניהם. במחירה, מי שמוכר. בהלוואה, מי שמשבד את נכסיו להלוואה זו. מה שאין כן בגט, מצד דין לשמה יש שוויון מוחלט בין המגרש למתגרשת. אילו היינו מתייחסים לגט, כמו לשאר שטרות,
העדים היו צריכים לכתוב רק לשם המגרש. כאן הם צריכים לכתוב לשם שניהם. עדים לא צריכים להכיר את האישה. הם אפילו לא צריכים להכיר את הבעל. הם באים לבייזדן, פעם ראשונה בחייהם רואים את האיש והאישה. האישה היא, לא יודע, נוהגת כמנהג אפגניסטן, והפנים שלה מכוסות לחלוטין. אבל זאת אישה, זה המינימום שהם רואים, והוא אומר זאת אשתי, והם כותבים לשמה, הם לא צריכים, אין דין של הכרה, אבל יש דין של לשמה. והם צריכים לכוון כאשר הם חותמים, שהם חותמים בשבילו ובשבילה, מה שאין כן בשאר שטרות. במחשבתם, הצד השני לא קשור לעניין, לא קשור כלל העדות שלהם. לתת תוקף לשטר, הם צריכים להעיד דבר אחד, שמי שעליו לכתוב את השטר, הוא זה שאכן ציווה וביקש לכותבו. זה ההסבר הראשון. בהסבר השלישי אני אומר שבלשון יש דין נוסף, איכותי, מהותי. בשאר השטרות זה רק עדות, ולכן הכוונה היא ארטילאית, מציאותית. הוא זה שביקש לכתוב את השטר. אני חושב שבגט לא יספיק. הם צריכים להיות מודעים לכך שהכשר הגט תלוי במחשבת לשמה. זה דין בהכשר הגט, בהפיכת המסמך הזה לשטר קריטות. ולכן הם צריכים להיות מודעים שנדרשת כתיבה לשמה כדי לתת לו תוקף כגט קריטות, וזה תוספת מצד דין לשמה. כך אני סבור, ולא כדברי החזון איש, משום שהחזון איש הבין שגם מצד דין לשמה לא נדרשת, אלא כוונה מציאותית. וגם המעידים לא היו מודעים שהם חייבים לכתוב לשמה, אבל מכיוון שבפועל כתבו לשמו, לשם האיש ולשם האישה, הגט כשר. ואני סבור, אני לא יודע מה יאמר החזון של ספר תורה, אבל נראה לי, שוב, מתחושה, מרגישת למי, שבספר תורה ודאי, הסופר צריך להיות מודע לכך, שהוא חייב לכתוב לשם קדוש ספר תורה, ולא רק שהוא עושה כן, אלא זה נותן את כל קדושת ספר תורה. ומצד דין לשמה אני לא רואה הבדל בין לשמה של גט ולשמה של ספר תורה. איך הוא יודע שהעדים בכלל כתבו לשמו ולשמה? אם אמרו כך, אמרו כך, אבל יש מחלוקת של תוספות בכלל אם הם צריכים לומר. מחלוקת של תוספות בכלל אם השליח צריך לחקור ולדרוש. בסוגיה חז"ל לא פירטו מה השליח אמור לראות, הם רק פירטו מה הוא אמור לומר. ויש מחלוקת תש"ש ותוספות בדבייז ומדבייז, האם השליח צריך להעיד בפני נכתב לשמה, או די בכך שהוא מעיד בפני נכתב ובפני נכתב, אנחנו משערים שמן הסתם נכתב לשמה, לפי זה ודאי שאנחנו נוכל לשער שמן הסתם בית הדין תדרך את העדים, הסביל העדים, מה הם אמורים לדעת, אבל זה מכניס אותנו לשאלה נוספת, מי אומר שבכלל צריך בית דין בגט? היום זו הנחה כל כך מקובלת שצריך בית דין בגט, אבל לא כתוב בכל מסכת גיטין שצריך בית דין בגט. כי ידוע זה חידוש על הנודע ביהודה, ורבים חלקו על הנודע ביהודה, האם בכלל צריך בית דין בגט. היום מקובל שמי שמסדר גט זה אך ורק בבית דין, ונותנים את הגט אך ורק בבית דין, אבל מעיקר הדין צריך לתת גט בפני שני עדים. למאן דאמר,
עדי חתימה קרתי, לא צריך בכלל עדים במסירת הגט, אבל אלה סוגיות שאנחנו לא עוסקים בהם היום, אולי בהמשך הדרך. פן רביעי, וזה חידוש שחידש הפני יהושע בקונטרס אחרון בחידושיו על מסכת גיטין. כמה מסכתות שעליהם הפני יהושע כתב חידושים, יש גם קונטרס אחרון, בעיקר בסדר נשים, ובקונטרס האחרון לסדר למסכת גיטין כותב הפני יהושע שמצד דין לשמו, העדים צריכים גם לכתוב לשם גירושין, ולא רק לשם האיש ולשם האישה, אלא גם לשם גירושין. האם זה דין ייחודי דווקא בלשמה או שמה גם בשעה שטרות? אז בשעה שטרות, מה שמצינו בדברי הפויסקים, שצריך להעיד על דעת המתחייב. נשאלתי פעם שאלה הזו, לפני חופה, נקרו עדים, ביקשו מהם לחתום, הם חשבו שהם חתנים על תנאים, ובסופו של דבר החתימו אותם על הכתובה. ישנם מקומות שנוהגים לפני החופה לכתוב תנאים. זה מנהג של חסידי בלז במקורו, אבל ראיתי לאחרונה יותר ויותר שנוהגים כך. אף על פי שמנהג הזה הוא תמוע. הולכים לחופה, עכשיו כותבים תנאים, מה צורך יש בכך, אבל כך נוהגים רבים. ופעם שאלו אותי, עדים נקראו לחתום, מי שהיה ממונה על הטקס, על סידור קידושין, לא נהג כראוי, כי בוודאי צריך להסביר לעדים כשמחתימים אותם, על מה מחתימים אותם, אבל בפועל הם חשבו שהם חותמים על שטר תנאים, נקראו, חתמו, הלכו הלאה, ובסופו של דבר מתברר שהם חתמו על הכתובה. האם החתימה חתימה כשרה? מי שביקש מהם לחתום זה החתן. הוא זה שאמור להתחייב בתנאים וגם בכתובה. אז הם מעידים ששטר זה נכתב על ידי המתחייב. אבל זה שטר אחר. נראה לי פשוט שהשטר פסול. אני חושב שעד צריך לדעת לא רק שהשטר נכתב על ידי מי שאמור לכתוב אותו, אלא גם מה מהות העניין. אבל אני לא זוכר היה מפורשת. אם אחד הרמים או התלמידים ימצוא הרכה זו מופרשת, אני אשמח מאוד לשמוע. אם תמצא לומר שבשטר שטרות זה קשר, העיקר הוא מעיד שפלוני שאמור לכתוב את השטר, ציווה לכתוב אותו, שאל הפרש, בדרך נוספת, מה החידוש של לשמה שהעדים צריכים לדעת לא רק לשם הבעל, לשם האישה, אלא גם לשם גירושין. ואם הם חותבים, אם הם חושבים בחתימתם ששטר הזה יש לו משמעות אחרת, הוא לא גט, שטר קריטות, חתימתם פסולה. אז ארבע אפשרויות אמרתי ליישב את קושייתו של רבי עקיבא איגר, מה חידוש יש בדין לשמה, הלא גם בכל שאר השטרות, העדים צריכים להעיד שהשטר נכתב מדעת מי שאמור לכתוב אותו. וזה מביא אותנו לדברי הריטב"א המחודשים בסוגיה הזו, כן הרב הראלי. אני לא זוכר שהבעל המאור מתבטא מצד חודאת בלדין. כל ההגדרה שאני משתמש בו לאורכו של השיעור הזה, דעת המתחייב לקוח מהבעל המאור. אנחנו מדברים על אותו בעל המאור ביבמות דף למד א'. לא זוכר אם הוא מתבטא הודעת בלדין, אבל מכל מקום, בעל המאור מסביר שאין כאן סיל של מפיין ולא מפי כתבן, כי הם
מעידים על דעת המתחייב, וזה תפקידם, זה מהות העדות. אבל רב בראלי, לא הבנתי איך המשכת, אז מה, ולכן אתה אומר, הם לא צריכים לדעת את מהות השטר, לא צריכים לדעת איזה שטר, רק ששטר הזה נכתב על ידי דעת המתחייב. חולקים על מי? כן. כן. אני חושב שדברי הקצות שהם יכולים לחתום על דף ריק, וזה יש את הקשר תמועים עד למאוד, משום שעל מה הם מעידים? לא העידו דבר, מכיוון שאין דבר כתוב במסמך, איך אפשר לקרוא לזה עדות. אבל הריטב"א כותב בסוגיה שלנו שהחשש שמה הגט נכתב שלא לשמה, לא כדברי רש"י, שמה כתבו לשם אדם אחר, אלא החשש הוא הסופרים רוצים להיות ידידותיים וזמינים, ולכן יכתבו טפסים של גט בלי שמות, בלי תאריכים, בלי מקומות, כדי שיהיה להם טפסים מוכנים, שאם אדם ירצה להיכנס ולקבל גט במהירות האפשרית, לא יצטרכו לכתוב את כל נוסח הגט, רק למלא את השם, את העיר ואת התאריך, כדי לתת שירות יותר יעיל. זה החשש של חז"ל. ולכן העד צריך להעיד בפני נכתב ובפני נכתב. אומר הריטב"א, בשאר השטרות אין כל בעיה, אבל בגט יש בעיה של לשמה. זאת אומרת, בשאר השטרות די בכך שהעד חותם על טופס שלא אומר דבר, לא כתוב מי הלווה, מי המלווה, מי המוכר, מי הרוכש, מה הנכס, לא כתוב כלום. ואף על פי כן, זה כשר. זה מעין דברי קצות החושן שציטט הרב בראלי, אלא שקצות החושן אומר, הם יכולים לחטוף על דף ריק. מסמך הזה שהריטב"א מדבר עליו הוא כמעט דף ריק. מה שהם יודעים שזה גט, אבל לא מי המגרש ומי האישה. אז על מה בעצם הם מעידים? אבל בדברי הריטב"א כתוב, אילולי דין לשמה, מצד דין עדות אין בכך כל בעיה. ולפי זה מיושבת קושת רבי עקיבא איגר. אילולי דין לשמה הם יכלו לחתום על מסמך בעצם שאין בו כל פירוט, אבל הם מעידים, מה הם מעידים? בינתיים לא מעידים דבר. אבל אף על פי כן זה קשר, כך כתוב בריטב"א. האמרי מוישה, בבואו להסביר את דברי הריטב"א, מתבסס על הנסיבות. הנתיבות כותב חידוש גדול פעמיים, סימן למת סעיף קוד י"ג, מ"ה סעיף קטן ה. אומר הנתיבות, תוקף העדות של עדי שטר זה לא בשעת חתימתם, אלא בשעה שיעשו שימוש בשטר. עדים שחתומים על הגט, העדות שלהם כאילו נשלמת בשעת הגירושין. ובשעה שהבעל מוסר את הגט לאישה, הרי זה כאילו אז עומדים העדים ומעידים על הגירושין. כך גם בשתי עמך. בשעת חתימתם לא העידו דבר. כאשר יעשו שימוש בשטר עמך, והמוכר ימסור אותו לרוכש, ללוקח, הרי זה כאילו אז נשלמת עדותם. כך מסביר הנתיבות. ובדרכו מסביר אמרי מוישה את דברי הריטב"א. אילולי דין לשמה יכלו עדים לחתום על גט שאין בו לא שם, לא עיר, לא תאריך, שום דבר. משום שכרגע הם עדיין לא העידו. שלמות עדותם, הרי זה נחשב כאילו העידו בשעת הגירושין, ואז כבר כל הפרטים כתובים בגט.
אבל דברי הנתיבות כשעצמם תמוהים בעיניי. הנתיבות הבין כאילו שעדי שטר מעידים על הקניין שמתבצע על ידי השטר. עדים החתומים בשטר מכר מעידים על המכירה. עדים החתומים בשטר הלוואה מעידים שהלווה שאיבד את נכסיו להלוואה. עדים שחתומים על גט מעידים על הגירושין. אבל בשעה שחתמו עדיין אין גירושין. בשעה שחתמו עדיין לא העידו. העדות שלהם כאילו מקבלת משמעות ותוקף בשעת הגירושין. ולפי זה מובנים דברי הריטב"א. ומיושבת קושיית רבי עקיבא איגר. אבל עצם דברי הנתיבות חידוש עצום הם. הנתיבות מתבסס על הר"ן במסכת גיטין דף פ"ו, אבל קבלת הר"ן כנראה שונה מהבנת הנתיבות, והנתיבות סותר את דברי עצמו. כי בשתי מקומות אחרים הנתיבות מסביר את הר"ן כפי שצריך להסביר אותו. כ"ח-ז, מ"ו-י. כל מה שכתוב בר"ן, עדים שחתומים על הגט לא מעידים על גירושין. הם מעידים שהגט כשר משום שנכתב על ידי הבעל. הגט ראוי שיגרשו על ידו. כל מה שהר"ן אומר, גם אם נניח שצריך עדות על הגירושין, מה יועיל העדות שבשטר? מה תועיל העדות שבשטר? זה משום שעל ידי העדות שבשטר אנחנו יודעים שהגט היה ביד הבעל, הוא זה שכתב את הגט, הוא זה שביקש מהם לחתום, ומכיוון שעכשיו הגט יוצא מתחת ידי האישה, הרי זה כאילו עדי השטר מעידים על גירושין. שהרי על ידי עדותם אנחנו יודעים שלא האישה היא זו שכתבה את הגט, אלא הבעל. ומכיוון שכרגע הגט יוצא מתחת ידי אישה, 2 ועוד 2 זה 4, אנחנו יכולים ללמוד מן העדים שהגט נמסר מן הבעל לאישה, ולכן העדים הרי זה כאילו, אבל אני מדגיש כאילו, כאילו העידו גם על הגירושין, אבל לא זה עיקר עדותם. עדותם נשלמת בשעה שהם חותמים, והיא לא תלויה ועומדת. בשעה שהם חותמים העידו שהגט נכתב כדין על ידי מי שצריך לכתוב את הגט, על ידי הבעל. וכאשר אחר כך הגט יוצא מתחת ידי אישה, זה כבר המסקנה שלנו, שהגט נמסר מן הבעל לאישה. אבל לא על כך הם מעידים. זה הכוונה של הר"ן בדף פ"ו, וכך כותב הנתיבות בעצמו בשתי מקומות אחרים, ודבריו סותרים אלה את אלה. אז איך בכל זאת כותב הריטב"א שאילולי דין לשמה היה כשר כשעדים חותמים על גט שאין בו לא שם המגרש, לא שם המגרש. בשאר עדות זה כשר, איך זה יכול להיות? כאן אנחנו נזקקים לשיטה שונה, וגם האמר משה בסימן י"ז מחליף את הר"ן ואת הריף ואת הנתיבות, ואני חושב שיש שם תרובת של מי בשעינו ומינו. כותב הריף ביבמות דף למד א', עדים שחתומים על שטר, אין עדותם עדות כל עוד השטר נמצא תחת ידם. כי כל עוד השטר נמצא ביד העד לא העיד דבר. תוקף עדותו זה רק כשהוא יוציא את השטר מתחת ידו וימסור אותו למי שהשטר נכתב על ידו. לא כדברי הנתיבות שעדותם נשלמת בשעה שהבעל מוסר את הגט ליד האישה. עדותם נשלמת בשעה שהם נותנים את הגט לבעל. כי כל עוד הגט תחת ידם, לא העידו דבר. כאשר עד מעיד בבייסדן, מה כל עניין עד איתו? מה תוקפו? מה מהותו? הוא העיד בפני בייסדן, והוא לא יכול לחזור בו. הוא לא יכול לקחת את מילותיו בחזרה. ולכן יש תוקף בעדות.
המקבילה לעדות בפני בייסדן. בעדות בשטר, כאשר העד מוציא את חתימתו מתחת ידו ומוסר אותו, למי שאמור לכתוב את השטר? לבעל השטר. וכך צריך לפרש את הרדבו, לפי הריף במסכת יבמות. העדים יכולים לחתום על גט בלנקו, אבל כל עוד השטר נמצא ביד העדים או ביד הבייסדן, שהם כשליחם של העדים, אפשר למלא את הפרטים לפני שהגט נמסר לבעל. כי עדים בעצם, עדי השטר מעידים בשעה שהם מוסרים את השטר לבעל, לאדון, ללווה, למוכר. לא כדברי הנתיבות, בשעה שהמוכר מוסר את השטר לרוכש, לא. עדותם נשלמת בשעה שהם מוציאים את השטר מתחת לידם. ולכן כותב הריטב"א, כאשר עדים חותמים על שטר שעדיין אין בו שמות, זה גם טכני, לא משמעותי. כל עוד השטר תחת ידם, אפשר אחר כך למלא את השמות. ואז יש תוקף בעדותם. זה כוונת הריטב"א. אבל מכל מקום, בדברי הריטב"א, יש תשובה לקושיית רבי עקיבא איגר. מצד כשרותם של כל שאר השטרות, העדים יכולים לחתום על השטר, ואחר כך למלא את הפרטים החיוניים. לא בגט, משום שבגט צריך לחתום לשמה. וזה הדין של שעת החתימה גרידא. אז עסקנו היום בדין לשמה. אני מודע לכך שהחלק השני של השיעור היה קצת קשה, סוגיה עמוקה, עם דקויות, אבל אני בטוח שכל אחד מהתלמידים, כשיחזור על הדברים, הדברים יהיו נהירים, בהירים. מי שרוצה יכול ללמוד את הדברים ביתר שלמות בספר שלי, אני חושב, סימן ג' מסכת גיטין, אבל הוא צריך להיות כתוב כאן. אני חושב שזה סימן ג' בספר. שיהיה זמן טוב.